שלום רב לכל הצופים. היום אצלנו מקרה מאוד נפוץ בזמן האחרון, שמרכיבים מחשב בצורה, הייתי קורא לזה צורה רק למכור, אוקיי? כי זה מחשב i9, שמחיר שלו מאוד זול. ועכשיו אנחנו רוצים להסביר, זה מחשב דרך אגב שבנו באיזושהי חנות לפני 3 חודשים, אוקיי? זה מחשב על בסיס מעבד i9 400-900K, נכון? בואו נראה. כן, 400-900K, בינתיים זה מספיק, ואחרי שימוש של לקוח שהשתמש בו, ולא היה מרוצה, אוקיי? לא היה מרוצה, בגלל שהביצועים לא היו מתחת לציפיות שלו. עכשיו אני אסביר למה. זה מחשב בגלל שבנו אותו עם i9 ומכרו אותו ככה כי זה מחשב פצצה עם i9, אבל בואו נסתכל עכשיו על לוח שעומד פה, לוח H610M וקירור שלו גם. תסתכלו, קירור הכי פשוט של MSI, באמת זול. תסתכלו מה קורה באידה. כשאני מפעיל סטרס FPU, איזה תדירות אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים 3600. 3600, ופה במעבד הזה אמור לעבוד לפחות 4600. כלומר 1000 גרץ מינוס, פשוט מאבדים את זה. וואט, 100 וואט צורך, ואמור יותר מ-250 הצריכה שלו אמורה להיות. כרגע אפילו על 100 וואט הקירור הזה לא מחזיק, מגיע ל-66-77 מעלות. אם אנחנו נשאיר קירור ונחליף רק לוח, אז פה כבר ייתקע בקירור ויהיה טרוסלינג מטורף. זה דבר הכי חשוב, בגלל זה ביצועים יורדים. ומשהו קליקים, שומע גם קליקים. טוב, זה דבר הכי חשוב מבחינת ביצועים יורדים, דרסטי, כן? מאוד משמעותי יורדים. הם איזה קליקים מאוד עושה, ואנחנו נבדוק מה זה קליקים האלה. אוקיי, דבר שני, זיכרון, מותקן סלוט אחד, סטיק של רם בסלוט אחד, one channel. בינתיים אנחנו גם נשאיר את זה ככה, כי אין תקציב אצל לקוח. אבל בעתיד הוא יוסיף עוד סטיק אחד וידוע עוד channel. ככה מבנייה חדשה צריך לעשות ישר 2 סלוטים בדואל מוד, גם משפיע. אחר כך דבר שלישי זה ספק כוח. רשום פה GameDS 750. אבל 750 זה לא כמות וואטים, זה דגם, זה עוד פעם מודל למכור, שמים את השם הזה 750, זה לא אומר כלום. ופה אם לראות את הספצים של הספק, זה 540 וואט, אוקיי? אז זה גם אנחנו נשאיר, בינתיים, אם יהיו בעיות אז נחליף כבר, כי תקציב מוגבל, מה שפה כן אנחנו מחליפים לוח, קירור ומארז, לוח חדש לא ייכנס במארז הזה. טוב, אז אנחנו נפרק, נרכיב עם חלקים חדשים כמו שצריך, ונראה איזה תדירות תהיה וכמה הוא יצרוך וואטים. עוד SSD גם של גרסת OEM, של הכי זול. פה קיצור, עשו רכיבים הכי זולים, רק המעבד שמו i9. וככה אנשים באים, רואים שמחשב i9, לא רואים כל המפרט, כי אנשים לא מבינים בזה. ורואים מחיר זול, וקונים את זה. ואחר כך נתקלים בבעיות כאלה. וזה מתחיל כבר לעצבן האמת, כי אני יותר זמן האחרון רואה הרבה הרכבות כאלה. אז קצת על חלקים שאנחנו שמים. קירור נוזלי. נאוטילוס, סדרה חדשה, יחסית חדשה, כן? כבר שנה וחצי בשוק.
נאוטילוס, מאוד טובה, אני מאוד אוהב אותה, עושה את העבודה וכסף גם לא הכי יקר. SSD מוסיפים SSD, כאילו צריך להוסיף, וכמובן לוח שנפתח כל הפוטנציאל של מעבד Z790 Aorus Elite AX. פה מבחינת אספקת מתח למעבד, הכל מצוין. שמים אותה הרבה, אין מה להגיד, לוח טוב. ומארז של דיפקול גם בצבע לבן, אחר כך תראו אותו. טוב, אז הנה זה מעבד שלנו, של הלקוח, 400-900K, כבר מותקן בלוח חדש, ובקשר לספק כוח, בסוף אנחנו לא משאירים אותו. אנחנו בדקנו במחשב שלו, ישן, כן? יש שם בעומס משהו כמו 350 וואט על כל המחשב, ויש פה שם מפל מתח עד 11.6, זה תקין, אבל גבולי. ודבר שני, שאחרי שפירקנו אותו, בהחלטה סופית החלטנו להחליף ספק כוח, כי ראינו שבפנים, מה שאני יכול לראות מפה, הרכיבים, זה הכי זול שיש. אין פה אפילו Active Power Correction, קבלים סינים, מבחינת הגנות שרשום, אני בכלל לא יודע איך הוא יעבוד בעומס מחשב הזה, שהוא בעומס מרבי, המחשב הזה כבר יהיה לא 350 וואט, אלא קרוב ל-450, 500, כל המחשב, כן? כולל כרטיס מסך. הוא לא יחזיק, הוא יעשה בעיות. אז אנחנו מחליפים לדיפקול. יש פה כבר 80 פלוס ברונס, כמובן Active Power Correction, כל הנתונים אנחנו יכולים לראות פה, פה זה באמת 750 וואט, כמו שרשום בדגם, ולא כמו פה שזה 540 רק, ובפנים אין כלום, חוץ מקבל וסליל וכמה מוספטים, אין שם כלום. פה ספק כוח רציני כבר. Active PFC, הנה פה ראש Power Factor Correction, DC to DC. הנצילות שלו כבר יותר טובה מזה, ויציבות גם של מתחים וכל הדברים האלה. זהו, ממשיכים לכרטיס מסך, הם לא הורידו אפילו מדבקות כשהרכיבו מחשב, ואנחנו ננקה גם את האבק שהוא צוואר בכמה חודשים האלה, ומדבקות האלה אפשר להוריד, מומלץ, כי הם יכולים להיתקע ולעשות רעש אחר כך, איכשהו. זהו, סיימנו להרכיב מחדש את המחשב, כמו שאמרתי, החלפנו פה לוח אם, קירור, ספק כוח ומארז, אפשר לראות את הכבל מנג'מנט, ככה הוא נראה מאחורה, ספק שלנו חדש, של דיפקול, מארז גם דיפקול. עכשיו אני אפעיל את הטסט, טוב, הפעלתי עכשיו אותו טסט, פורמרק על FPU, אתם יכולים לראות שעכשיו יש לנו 5 גיגה גרץ, והיה, אני מזכיר, 3700, זה הבדל של 1300 גיגה גרץ לכל ליבה, משהו מטורף, זה ייתן לו המון, ועכשיו אנחנו הולכים לראות שעכשיו זה עומד, בואו נגיד ממוצע זה 270 וואט, צריכה, טמפרטורת אצלנו 86 מעלות, קירור טוב פה של קורסייר נאוטילוס,
וביצועים יקפצו משמעותית מאוד. שום דבר לא יורד, אין לנו טרוסלינג. ועכשיו זה מחשב כמו שצריך, וה-9 עובד על 100% שלו. ונראה יותר יפה. זה גם כמו בונוס. לקוח מקבל. תסתכלו. ויעמוד אצלנו משהו כמו 15 דקות ככה. בעתיד הוא יוסיף עוד זיכרון רם אחד, שידוע על מוד, ואז בכלל פצצה. SSD עכשיו גם עם רדיאטור, איפה שיש Windows, כל כמו שצריך. טוב, וזה מה שנשאר, חלקים של לקוח, אנחנו תמיד מחזירים אותם. מארז, לוחם, פה אפשר להרכיב, בוא נגיד עם ספק כזה וקירור, להוסיף זיכרון, לשים פה איזה i5 400 14400 ומחשב ביתי כזה, אפשר למכור אותו אחר כך. זהו מה שהיה, מה שעכשיו, עבודה טובה.